היי חברים, חשבתי קצת, איך בכלל התחלתי עם כל הדבר הזה, עם יצירת סרטונים שמספרים סיפורים אישיים לאירועים, בר מצווה, חתונות, ימי הולדת. האמת, זה התחיל די במקרה. לפני כמה שנים הכנתי סרטון אחד בשביל מישהו, סיפור אישי כזה, והעליתי אותו, לא יודע למה בדיוק, ופתאום, בום, אלפי צפיות. אנשים הגיבו, התרגשו, זה היה מטורף. וזה לא היה בגלל איזה טריק עריכה מיוחד, זה היה בגלל הסיפור. הסיפור האמיתי, הפשוט, האנושי הזה שנגע באנשים, ואז נפל לי האסימון. הבנתי כמה כוח יש בזה. כמה פעמים אנחנו באירועים רואים מצגות, תמונות יפות, רגעים, אבל זה מרגיש קצת שטוח, כמו רק השכבה החיצונית. והרי מאחורי כל חיוך, מאחורי כל אירוע, חתונה, בר מצווה, כל חגיגה יש מסע, יש התמודדויות, יש רגעים קטנים של ניצחון, יש את הדברים האלה שאף אחד לא רואה, שהופכים את האדם למי שהוא, הסיפור האמיתי. זה מה שהדליק אותי, זה מה שהלהיב אותי אז ועדיין מלהיב אותי היום. לא רק להציג תמונות, אלא לצלול פנימה, למצוא את הסיפור האמיתי הזה, את הלב הפועם של החוויה, את הגיבור בכל אחד מאיתנו, ולתת לו במה, להפוך את הזיכרונות האלה למשהו חי, מרגש כזה, שמחבר אנשים, באמת. כי הסיפור האמיתי מסופר נכון, הוא עושה משהו, הוא נוגע, וזה הלמה שלי, לחפש את הסיפור הזה בכל אירוע, בכל אדם, ולעזור לו לצאת לאור. זהו, רק רציתי לשתף איך הכל התחיל, יום נפלא שיהיה.